סבא שלה כזאת בוויכוח, מה עדיף, להיות צודק או טועה? או שזה לא משנה. מה התשובה? התשובה היא שתלוי באיזה ויכוח. עכשיו, באיזה ויכוח, גם אם אתה צודק, זה לא עוזר לך. באיזה ויכוח, או יותר נכון, גם אם אתה חושב שאתה צודק, זה לא עוזר לך, או גם אם אתה באמת צודק, זה לא עוזר לך. באיזה ויכוח? מה אתה אומר, אדוני? באיזה ויכוח, גם אם אתה צודק, אתה בבעיה? נכון, עם המציאות, בדיוק. כל הוויכוחים, אתה יכול להגיד, אני צודק, אני לא צודק, יש ויכוח אחד, שלא משנה כמה תהיה צודק, אתה בבעיה. יש מציאות, היא עושה משהו, ויש לך אופציה או איכשהו לנצח אותה, או להניף דגל לבן. אבל אם אתה אומר, אני צודק, בסדר, אתה צודק, אז מה? יש הרבה פעמים שבן אדם רב עם המציאות, ואז הוא מתחיל לחשוב, מי צודק, אני צודק, המציאות צודקת, זה לא מגיע לי, זה כן מגיע לי. אוקיי, לך לבית משפט. שלח פתק, פסיק פתק בכותל, כאילו, מה זה משנה אם זה מגיע לך או לא? אתה יש מציאות, אתה צריך למצוא את הדרך, או לשנות אותה, או לקבל אותה. אתה מבין את הנקודה? זה סוג של ויכוח, שגם אם אתה מנצח בו, אתה מפסיד. זאת אומרת, שגם אם אתה יכול להוכיח שאתה צודק, אתה בכל מקרה מפסיד. לפעמים מישהו רב עם המציאות, והוא אומר, אני צודק, אני צודק. באמת, אבל את מי אתה מעניש? רק את עצמך. אתה לא מעניש, כשאתה חושב שאתה צודק, אתה מעניש את עצמך. עדיף לך להגיד אני טועה ולהגיד למציאות את צודקת, ושאתה להגיד אני צודק ולמציאות את טועה. איך זה בא להגיד ביטוי שאתה ויכוח עם מציאות שאתה מתמודד איתה, אתה בן אדם מסוים? יש אמת. מה האמת? שאלה אחרת. אבל יש אמת. למה את רחוקה מהאמת? באופן יחסי, בהנחה שאת רחוקה, באמת יש הבדל. למה את רחוקה? כי את אומרת, האמת הזאת היא לא צודקת. אוקיי, תישארי צודקת, אבל את רחוקה ממנה. אם היית קרובה לאמת, כאילו אם היית אומרת לאמת, הנה היית מגיעה לאמת, היית אומרת לה, תקשיבי, את צודקת מה שאת אומרת, מה שאני חושבת אני טועה. לא אכפת לי מה אני חושבת אני טועה, לא אכפת לי מה את חושבת, את צודקת. אם היית מתבטלת בפני האמת, אז במילה, היה לך חיים פיקס, הכל מושלם, אין שום שאלה, שום בעיה, הכל בסדר. איפה מתחילה הבעיה? אז אתה אומר, מה פתאום? שאני אגיד שאני טועה ושתמיד טועה ושהיא תמיד צודקת? מה פתאום? אוקיי, תישארי צודקת. צחקי אותה צודקת, תגיד אני צודקת, אני צודקת. אבל בינתיים רע לך. בן אדם מתלונן, למה אין לי, למה אין לי, למה יש לי, למה אין לי, למה יש לי? על מה האמת? האמת היא ש... אין הבדל אם יש לך או אין לך. מה פתאום אין הבדל? יש הבדל. מה אתה אומר לי שאין הבדל? אתה צודק, יש הבדל, ותמשיך להסתבך עם עצמך. אבל אם אתה תגיד לעצמך מה האמת, האמת היא שאני לא יודע כלום. אז אין הבדל. אני לא יודע שיש הבדל. אז אם תודה באמת, אז לא תהיה לך שאלה. אבל אם אתה לא מודה באמת, אתה בבעיה. אבל אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל למה שאני אגיד שזאת האמת? אבל זה לא צודק, זה לא נכון. אוקיי, אתה צודק, תמשיך עם זה, אתה הכל נכון, אתה צודק, אתה חכם, הכל בסדר, אבל תסבול. אתה יכול לומר בשלב ביניים לא יודע? אם אתה לא יודע, גם אין בעיה. הבעיה היא שאתה אומר, לא, אני יודע שזה לא בסדר, אני יודע שהמציאות לא בסדר. באמת, איך אתה יודע שהמציאות לא בסדר? אני יודע, כי ככה וככה אגב, אבל מי אמר שמה שאתה יודע זה נכון? אני אמר. מי אמר שמה שאמרת זה נכון? אף אחד. כולם אומרים את זה. מה כולם אומרים? מה קשור כולם אומרים? מי מה שהם צודקים? ומי מה שהם אומרים? ומי מה שהם אומרים אתם שנה? אני רוצה להסביר לכם עוד פעם, לפעמים אתה רוצה צודק בוויכוח, אבל אתה צריך לבדוק מול מי אתה מתווכח. כי יש ויכוחים שעדיף לך לצאת טועם ולא צודק. לדוגמה, אם אתה מתווכח מול המציאות, עדיף שתחשוב שאתה טועה ולא שתחשוב שאתה צודק. אם תחשוב שאתה טועה, אולי תגיד למציאות את צודקת, ואז תהיה צדיק. כי אתה הכל בסדר. אבל אם אתה אומר לא, אני צודק. אוקיי, אז אתה בבעיה. הרצון לצד צודק הוא בעייתי כשהוא מגיע מול המציאות, מול האמת. כשאתה לא מוכן להודות להתחבר לאמת, אתה בקונפליקט. אתה הבנת, אם אתה נלחם במציאות, זה לא משנה כמה אתה צודק, אתה בבעיה. ולא משנה כמה אנשים תומכים בך, אתה בבעיה, ולא משנה אם כולם אומרים שאתה צודק, אתה בבעיה. למה? כי המציאות לא מעניין אותה אם אתה צודק או לא, ולא אכפת למה אתה חושב, ולא אכפת למה כולם חושבים, ולא אכפת למה אתה מרגיש.
וזה לא משנה למה אתה מאמין, וזה לא משנה למה... זה לא משנה לה. אם זאת המציאות. המציאות לא צודק, היא לא צודקת. המציאות עושה מה שהיא רוצה. היא לא שואלה עוד מה שהיא רוצה, או קורה מה שקורה. זה לא מעניין אותו בכלל, אתה צודק, מה אתה חושב, מה חשבת, מה אתה מרגיש, מה הבנת, מה שאלת, וזה לא מעניין אותו בכלל. זה המציאות. יש לך רק אופציה אחת, להשלים עם זה, או לחשוב לחסל את זה. מה ההפך המוחלט של מה שאני אומר? מה ההפך? אם לדוגמה נגיד שאתה נלחם עם המציאות, והיית בטוח שאתה צודק, ב-100%, כל כך בטוח, עד כדי כך שלא היית יכול לחשוב שזה לא ככה, נגיד, אז כבר לא היית יכול לחשוב שהמציאות לא חושבת ככה, ואז כבר היית, כל המציאות כאילו הייתה מתהפכת או שלא היית קיים, נגיד. ובדרך כלל שאתה אומר, אני צודק, אתה לא באמת גם בטוח מה שאתה צודק. אז אתה סתם נלחם המציאות. אתה גם לא בטוח שאתה צודק ואתה גם נלחם המציאות. מה יוצא לך מזה? אתה רק סובר. עכשיו, אני מתאמלה המציאות. המציאות זה כוללת את כל בני אדם, את כל החיות, את כל... זאת אומרת, כל דבר שאני מבקח איתו הוא כאילו מבקח מהמציאות. נכון. זה המצב. מציאות זה המצב. נכון, מציאות זה מה שמצוי. מה שקורה איתך זה המציאות. המעניין זה שכמתה זה המציאות. המציאות גם עושה אותך, שתתווכח איתה. שם תמיד על המניפולציה שהוא עשה? נכון? באיזה מילה? אתה? המעניין זה ש... הוא מתכוון לומר מה שמעניין אותך. לא, סתם, שתשים לב, זה לא בסדר, רק שתשים לב. אם אתה רוצה שכולם מקשיבו, תגיד, המעניין, אה, מה מעניין? לא, מעניין אותי, אז זה מעניין אותו, אבל זה לא מעניין אותי. בסדר, לא, אני אומר, זה מה שעשית, רק תשים לב שעשית. אני שמתי לב שעשית. אוקיי. אוקיי, אז מה אתה אומר? זה מעניין. מה מעניין אותך? אני מתווכח עם המציאות, אבל המציאות עושה את זה שאני מתווכח עם המציאות. המציאות עושה אותי שאני מתווכח עם השאלה אם אתה חווה את זה, שזה היא מתווכחת עם עצמה, כי אם זה היא מתווכחת עם עצמה, לך לא אכפת. זה אמרת שזה מעניין. לא, אני אומר שאם אתה חווה, היא מתווכחת עם עצמה, ממילא אתה לא זה לא אני בכלל, זה המציאות בכלל. נכון, אבל מצד שני, אם אתה אומר זה לא אני, זה היא, אז המילה כבר אין אני, ואם אין אני, אז אני זה היא. נכון. אז זה בעצם אני מתווכח עם עצמי בכלל. זה לא היא מתווכחת עם עצמה, זה אני מתווכח עם עצמי. נכון, בגלל זה גם אם אני אלך עד הסוף עם הצודק, אז אני בעצם משקיע על המציאות שהיא... השאלה מה הכוונה עד הסוף, זאת השאלה. עד הסוף זה אומר שאני מתחבר למקום בכלל שם ש... ומה שמעבר את אותי, שזה המציאות עצמה, ואז המציאות היא זאת שעושה את הוויכוח. היא רוצה להיות צודקת. השאלה האם המציאות מתווכחת עם עצמה, או שרק אתה חווה את זה כוויכוח? מה טוב בזה שלא יודע מה אמרנו? מה טוב בזה? מה הבא נקשיב את זה? מה שאני אמצא תשובה בעצמי? אמרנו, השאלה היא, האם כשאתה מדע, האם המציאות גם חובה שהיא מתווכחת עם עצמה? או שרק אתה חווה את זה כוויכוח? כי אתה חושב שאתה לא היא, ולכן אתה מתווכח איתה. אבל אם היית המציאות, האם גם עדיין היית חווה שאתה מתווכח עם עצמך? התשובה היא שכן. כן. גם אם היית מרגיש שאתה אלוהים, עדיין היית בבעיה, כי יש לך רצונות מנוגדים, זה לא משנה, אותו דבר. אלא אם כן, היית חווה שאתה אלוהים שברא את אלוהים, שאתה כאילו אלוהים האמיתי, מה שנקרא, שאתה מחוץ להכל. מה זה סיפור אחר? טוב, בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, כשאתה מנסה לצאת צודק, תבדוק עם מי אתה מתווכח. אם אתה מתווכח עם המציאות, מתווכח עם האמת, אתה בבעיה קשה, גם אם אתה חושב שאתה צודק. אתה הבנת? כן.